לישראל אין שום ריבונות על מסגד אל-אקצה. ישראל היא כובשת של מסגד אל-אקצה, וכל הדברים שהוא אומר שיש ריבונות לישראל, זה הכל חרטה ברטה. חרטה ברטה. מה הכוונה? איך אתה יכול להגיד שלישראל אין ריבונות על הר הבית כשיש? המונח הר הבית, אנחנו לא מכירים בו. אין דבר כזה הר הבית. אבל זה שאתם לא מכירים בו, זה לא אומר שהוא לא קיים. קיים בשבילכם, לא בשבילי. בשבילי לא קיים. בשבילי יש שם מסגד של מוסלמים. בשבילנו הר הבית זה המקום הקדוש ביותר ליהודים. בית המקדש היה שם. לא מעניין אותי. מה זה לא מעניין אותך? אני יודע שאני הלכתי היום להתפלל במסגד אל-אקצה, המסגד הקדוש של המוסלמים, ומשם נתקלתי בכוחות כיבוש ביום חג שלי, שעסקו שמה בדיכוי המתפללים, ללא שום סיבה. אבל למי אתה קורא כוחות כיבוש? לכוחות המשטרה? אלה ששומרים על הסדר? שום סדר. הכוחות האלה הם שעושים את הפרות הסדר. אם לא היו נכנסים הכוחות האלה למסגד, לא היו שום הפרות סדר, ולא הייתה שום סיבה להפרת סדר. למה צריכים להיכנס שמה כוחות כיבוש? תסבירי לי. אני אגיד לך, אחד, מבחינתנו לא מדובר בכוחות כיבוש, אלא מדובר במשטרה ששומרת על הסדר, זה אחד. הלוואי שזה היה נכון. שתיים, באירועים קודמים, היו התפרעויות וזריקת אבנים למטה לכותל. שלוש, היום יום קדוש ליהודים, תשעה באב, היהודים רוצים לעלות להר הבית. אני הייתי נוכח היום, לא היו שום זריקת אבנים, לא לצד המערבי, לא לצד הדרומי, ולא לשום צד. איך אפשר לעשות את כל הדברים האלה? אחרת, חג הקורבן שלכם, תשעה באב שלנו, בסוף אנחנו חיים פה, אתה אומר לא מעניין אותי הר הבית, אני לא אומרת לך לא מעניין אותי אל-אקצה, איך אפשר לעשות את זה שנסתדר פה כל אחד עם המקום הקדוש שלו ועם החג הקדוש שלו? אתה איש דת, מוסלמי, אתה לא תגיד בשידור, זה לא מעניין אותי. כי זה מעליב. יש דרך אחת לשמור את הסדר במסגד אל-אקצה. שאנשים יתפללו, המוסלמים יתפללו במסגד, ולא ייכנסו שם יהודים, כי אין ליהודים שום זכות במסגד אל-אקצה.